שיותר מייחיד פה את המקום ואת חוף סוקולוב בפרט זה שוואלה יש לנו פה רצועת ריף מטורפת על כל האזור שעושה לנו פה קצת גלים שונים כל המקומות האחרים בארץ ומעבר לזה יש לנו עדיין את הטבע הזה של חופים בתולים כאלה ופראיים יותר אני ואחי גם לפעמים סתם לוקחים את עצמנו עם איזה משקפת וסנפירים ויורדים פה ליד הנקרות לצלול קצת גם אם הים לא עובד ובגדול אנחנו נהנים מהטבע פה כמה שיותר יש פה הרבה חברות של כל המקצוענים בארץ שבאים לפה כשהחוף עובד ובאים ומפרקים פה את הים יוני או חבר'ה אחרים טובים מכל הארץ שנכנסים בים שלא היה לך ביצים בתור ילד קטן להיכנס אליו ואתה מוצא את עצמך נכנס ולומד מהם ומנסה לעשות כמוהם פעם ראשונה שציירתי במכחול אוויר על גלשן זה אצל מוסה מוסה בשבילי זה אבא בגלישה נתן לי את ההזדמנות ללמוד ממש איתו, וככה התחלתי. הייתי עושה כל פעם גלשן, היה יוצא עקוב, לא היה יוצא כמו שרציתי, אבל המשכתי, המשכתי לצבוע, המשכתי לצייר. יש תמיד צמאון לנפש, תמיד היא רוצה הים, לשמוע את הים, לשמוע את הגלים, הכל בתנועה, הכל בזרימה, ככה גם אני משלב את זה בציור שלי. צלם, צילום גלישה, זאת האהבה הגדולה שלי באמת. גולשים טובים מגיעים מכל הארץ, מחכים לימים האלה בדיוק כמוני, והימים האלה זה הימים היחידים שאני אפילו לא בא עם גלשן לחוף. כל עוד יש גלים, הכל סובב סביב הים. יש עוד לשאוף פה בנהריה מבחינת הסצנה של הגלישה. אבל אני מאמין שזה יגיע, החוף פה והתנאים פה כאילו נותנים לנו את הדברים הכי טובים שאנחנו יכולים לבקש בארץ מבחינת גלישה ואני שמח שגדלתי פה